שלום צבעים. יש לי סיפור מקסים בשבילכם. סיפור על בית גדול עם בעיה קטנה. צבעים, רוצים לעזור לי לספר את הסיפור? אז תכירו את הבית עם הגג האדום. יום אחד נשבה רוח חזקה והופ, העיפה את הגג של הבית. בית בלי גג, זו ממש בעיה. מה עושים עכשיו? הבית יצא לחפש עזרה. בדרכו פגש ענן. שלום ענן, אולי ראית גג בסביבה? גג? לא ראיתי, אבל אולי תרצה לנסות ענן בתור גג? אבל מה יקרה אם פתאום ירד גשם? אמר הבית. שמעה השמש על הבעיה ובאה להתעניין. שלום שמש, אולי ראית גג בסביבה? גג? לא ראיתי, אבל אולי אוכל לעזור בדרך אחרת. השמש גדולה ויפה, אבל חמה מדי. הבית המסכן. הענן מוריד גשם. השמש מאוד מחממת. איפה יכול להיות הגג שלי? אבל תראו, בין טיפות הגשם של הענן והקרניים של השמש הופיע פתאום קשת. שלום קשת, אולי ראית גג בסביבה? גג? לא ראיתי. אבל מה דעתך על קשת במקום גג? וואו, זה גג כל כך יפה, כמה צבעים. אבל לפתע הגשם פסק והקשת נעלמה. שוב הבית נשאר ללא גג, וכבר התחיל להיות קר. פתאום עבר שם אוטו קצת מוזר. יש לו גג של בית, צעקו כולם. מה? אמר האוטו, אני בכלל לא צריך גג של בית. אז יש מישהו שישמח מאוד לקבל את הגג בחזרה. הבית סוף סוף קיבל את הגג שלו, ולא היה מאושר ממנו בכל העולם. נהנתם מהסיפור צבעים? גם אני. אז להתראות בפעם הבאה.